אוי כפה שלי, אוי כפה שלי, אוי כפה שלי, כבר לא תשאלי. היי, אני רוצה ללמד אתכם כאן שני דברים. שיר אחד, אוי כפה שלי של נאצ'י נאצ', אחלה שיר. יש בו פריטה קצת מורכבת, אז זה הדבר השני שתלמדו פה, זה פריטת בוסנובה, שזה סגנון ככה, נקרא לו דרום אמריקאי. מאוד כדאי לדעת את זה אם אתם ככה קצת מתקדמים בגיטרה, אז בואו ניגש לראות מה קורה פה. טוב, אז בואו נראה פה מה קורה, מבחינת שתי הידיים, יד ימין, יד שמאל. אנחנו נתחיל מהפריטה הבסיסית של הסגנון בוסנובה. מה שאתם צריכים זה שלוש אצבעות ואגודה, זה משחק בין שתיהן. ואני עושה דבר כזה, אני שם את שלוש האצבעות על מיתרים ראשון, שני, שלישי, ואת האגודה, נגיד נתחיל מהשישי, סתם לתרגל את זה, אז אני עושה בס ושלושתם ביחד, ונותן פעמיים עם הבס שוב, ושוב אצבעות. זה טום, צ'יק, טום, טום, צ'יק, צ'יק. בואו ננסה לקלוט את זה שוב. שיוצא, מה שנוצר בבאס זה מקצב כזה טום, פאפאם, טאם, פאפאם. בואו נעשה קצת יותר מהר. אני חוסם כרגע את המיתרים שתשמעו את המקצב. בואו ניקח את זה עם האקורד הראשון בשיר. זה אקורד EM7. בצורה הזאת אני בסריג שביעי, באס 5, ועוזב את הזרת. זו הצורה הקלה של מקצב בוסנובה, אגודה לאצבעות, פעמיים בס ושוב אצבעות. בואו תרגילו את זה. קצת יותר לאט. בסדר? אחרי שהצלחתם את זה, אני עובר לאקורד C. עובר לאקורד כזה, תכף אני אגע באקורדים, ואקורד כזה. בסדר, אז אחרי שהצלחתם את המקצב הזה, אתם יכולים ללמוד את האקורדים של השיר. בואו נראה מה קורה פה. EM7, EM, אני עוזב את זה, תסתכלו על התמונה המצורפת. אחרי זה זה אקורד C, אני נמצא פה בסריג 8. אחרי זה אקורד שנקרא FDS מינור 7. זה למעשה כמו האקורד הזה, מי שמכיר, בצורה קצת אחרת. ופה זה אקורד מוגדל, זה נקרא. שימו לב, בסריג 7 זה מיתר 6 ו-4, בסריג 8 מיתר 3 ו-2. פה לפעמים בשיר עושה משחק כזה מפה לפה, חוזר לבי רגיל. בי מוגדל, זה נקרא מוגדל 7 למעשה האקורד הזה. אז אני עובר עוד פעם עם הפריטה הבסיסית של בוסנובה. אני יכול לפרוט עוד שני שלישי רביעי, עוד ראשון שני שלישי. עכשיו זה טיפה משתנה, אני חוזר לאקורד הראשון שוב. עכשיו במקום C, אני הולך ל-G. עכשיו זה לא G כזה, זה נקרא G13, זה אקורד 13. אפשר ללחוץ את זה גם כגשר ו... או לשים פה גשר ואז ללחוץ על מיתר 3 בסריג 4 ומיתר... שני בסריג 5. אני לא נוגע כרגע במיתר הראשון, אני עושה גשר ואז למעשה אני חוסם גם את זה ואת זה. זה נשמע כזה, נשמע דבר כזה. באותה צורה אם אני אזיז זה A 13, B 13, בסדר? זה נקרא אקורד 13.
אז אנחנו עושים דבר כזה. אז או עם הגשר או ככה. קצת יותר מסורבל, אבל נסו להתרגל אחד מהם. זה לנו EM7, G13, חוזרים שהוא ל-FD אז מינור 7, ו-B7 מוגדר. אני חוזר על כל הסיבוב, השני, EM7, G13, FD אז מינור 7, ו-B מוגדל 7. אוקיי? אז בואו נראה את כל הסיבוב, את שני הסיבובים עם הפריטה הבסיסית. סיבוב שני. יופי, אחרי שאתם יודעים את הדבר הזה, אפשר לשיר אוי כפה שלי, אוי כפה שלי, אוי כפה שלי, את כבר לא תשתה. בסדר, זה הסיבוב, אפשר ככה להשתעשע עם הפריטה, לעבור בין האקורדים, קצת קשה בהתחלה הצורות האלה. אבל אתם תסתדרו, אתם תתאמנו ותסתדרו, אני מאמין. בואו נלמד את הפריטה קצת שיותר דומה לשיר, יש עם זה המון וריאציות, אז שימו לב לאיך שזה מתבצע בשיר. אני עושה, מחזיק את האקורד הראשון, ועם הבאס אני קופץ בין זה לזה בהתחלה, אז אני עושה. אז נתתי את הבאס, שלושתם. ועברתי לבאס השישי, אחרי זה עשיתי באס, שלוש ואחד, באס שישי, מיתר שלוש ושתיים ושלוש ביחד. קצת מבולגן, שימו לב. בסדר? עדיין המקצב, ההרגשה שלו נשארת טום צ'יק טו טום צ'יק צ'יק. שימו לב שוב, לאט. עכשיו באקורד השני אני אעשה בס ושני אלה ושלושתם ביחד. אפשר לעשות כמו הפריטה הבסיסית, נחבר אותם, נשחררו קצת את היד, זה טו, נשם פה את הגשר עד הסוף. ביחד, בס שלוש ו... בס ארבע ושלוש ושתיים ביחד. גם פה אני יכול לבחור לעשות את הטיפה יותר מסובך או את הבסיסי. FD's מינור 7 ו... שימו לב את הסיבוב של הכל לאט. אז לא לשכוח להירשם כאן לעוד סרטונים בערוץ, נתראה בפעם הבאה.